פרופסור יהודה שיינפלד, מנהל מחלקה פנימית ב' בתל השומר, ועורך האנציקלופדיה הרפואית, בין שאר הספרים. ערב טוב. ערב טוב, יצחק. תשמע, המאזינים והמאזינות שלנו, שהם בני נגיד 50-60 חלק מהם, כמה שנים עוד צפויים במוצע לחיות? הרבה מאוד. למזלנו הרב, אנחנו חיים בתקופה שבה גדל אורך החיים לפחות בממוצע בין 10-15 שנה, אם לא יותר. אני זוכר, וזה לא רק שהאורך החיים גדל, אבל איכות החיים גדלה. איכות חיים לא שווה. נכון, איכות החיים גדלה. אני זוכר שכשהייתי צעיר ויפה, פנו אליי, אני פניתי אל הרופאים הבכירים שלי, והייתי אומר להם, הגיע חולה קשיש בן 50. היום רופאי ועמיתי הצעירים, כשהם פונים אליי, אומרים, הגיע חולה צעיר בן 75. זה דבר מדהים. זה גם מעיד על, האורך וגם מעיד על האיכות. שפירושו כמה איש בן 50-60 יכול להגיע? בממוצע, הכל בממוצע. בממוצע צפויים לו לפחות עוד 25 שנים טובות. ובני ה-70 פלוס? אני מניח ש-15 שנה, פחות או יותר, אבל כאמור, היום מגיעים למחלקתנו, אני מייצג פה אוכלוסייה שאני רואה כשהיא באה למחלקה, מחלקה פנימית, אבל הרבה מאוד אנשים מעבר לגיל 90 שהם פעילים. אולי בגלל זה שאתה רופא טוב? לא אני הרופא טוב, אלא הרפואה היא טובה, ואין כל ספק שניתן לזקוף חלק מערכת החיים לרפואה יעילה, מערכת חיים. בוא ניקח דוגמה, יצחק, אנשים שהיו מתים בהתקף לב, בעבר, בהתקף לב הראשון שלהם. והיום מגיעים בזמן לבית החולים, מצנתרים אותם ומכניסים להם תומכן, סטנד. והנה הם יכולים לחיות לאחר מכן. סטנד שמייצרים רבות. בחברה ישראלית. ובחברה ישראלית, נכון. כן. ומה, בני ה-20 וה-30 יוכלו גם להגיע ל-100 שנה? אני מניח שכמעט בביטחון אפשר להגיד שכן. אתה יודע, יש הרבה מאוד תלונות על כל מיני גורמים סביבתיים שמקצרים את חיינו. ויחד עם זאת, כשאתה מסתכל במקביל, אורך החיים רק עולה. אז כל הגורמים שמתלוננים עליהם שמקצרים את חיינו, כנראה משמעותם יותר קטנה מאשר הדברים המיטיבים עמנו. אז בעצם, למה שלא נחיה מאות שנים? תשמע, מה שאני הייתי נורא רוצה, למשל, לא הספקתי כלום, אתה הספקת, ברוך השם, כמה, 40 ספרים, 60 ספרים, חלק כתבת, חלק ערכת. וכמה מהם כתבת, אגב? כתבתי הרבה מאוד, אבל מה שהספקת לא נמדד במספר הספרים, אלא בהרבה דברים שעשית, ועשית טוב, הרבה טוב. מאוד בחייך. אני רוצה לחיות כך או אחרת. תגיד לי, נומה... שאלת יצחק, האם נוכל לחיות מאות שנים? כן, הרי לכאורה תיאורטית, אתה יודע, אם ימצאו תרופות לעוד עוד ועוד ועוד מחלות שעוד לא מצאו, וישפיעו גם השפעות כימיות אולי, ביולוגיות, על ההתנבנות של התאים וכולי, נו, אז לכאורה למה לא? למרות העונש שאלוהים נתן לאדם הראשון? יכול להיות שאנחנו נחיה גם שנים ארוכות אחרי 100 שנים, אבל זה יהיה תלוי באמת בשיפור בטכנולוגיה, והסיבה העיקרית היא בלי של הרקמות שלנו. לדוגמה, כפי שאתה ואני יודעים טוב מאוד, עמוד השדרה, בולמי הזעזועים שלנו, שבמכונית אנחנו מבצעים טיפול אחת ל-10,000, היום אחת ל-30,000, ומחליפים את בולמי הזעזועים. והנה אתה רואה שבבני אדם קשה מאוד להחליף את הדיסקים הבין חולייתיים. ואנחנו משמים על זה ביוקר, הן בכאבי, והסחוס הבן חולייתי, שהוא בעצם הבולם זעזועים שלנו. הסחוס זה מין לא חם ולא קר, לא רך ולא קשה, זה הכי חשוב? הוא גם רך וגם קשה, זה היתרון הגדול שלו. ולכן הרבה פעמים מה ש... הסחוס של האוף שאני אוכל. נכון, אבל מה שהמציא או מה שפיתח אלוהים, קשה מאוד לחכות בטבע. אפילו אנחנו יודעים, אנחנו מחליפים היום מסתמים בלב, ומחליפים את כל הלב וכיוצא בזה, ואף פעם אין הדבר יעיל כפי שיצר אותנו אלוהים או מי שיצר אותנו. שמע, פרופסור יהודה שיינפלד, אתה הרי חוקר חשוב של המחלות האוטואמוניות, אז ודאי אני צריך לשאול אותך על המחלות האלו, קודם כל,
אבל אתה גם מן הרופאים שמותר לשאול אותם, וזה עדיין נשמע רציני, גם התשובות נשמע רציניות, ומוסמכות על הרבה תחומים אחרים של רפואה, וזה כיוון שאתה נוסף לאמוניות, וניהול המחלקה בתל השומר, אתה כאמור כתבת את כל הספרים האלה, בתחומים שונים, גם סרטן, גם מחלות דם, מחלות דם לא, מחלות דם כן, ואני יודע מה, גם מחלות אור אני זוכר, ומחלות פנימיות כתבת ספר לאחיות נדמה לי, או משהו כזה, תחומים רבים, ספר על תרופות, וכמובן אנציקלופדיה הרפואית עם אלפי ערכים, 10 כרכים, ואתה העורך הראשי של זה, נו, אז את מי לשאול אם לא אותך, הרי המאזינים שלנו אני לא יודע מה הם חולים ומה הם מפחדים, אני מניח שכל אחד יש לו משהו אחר, אני רוצה לתת להם שירות שכולם יהיו מרוצים, שלא יפחדו פחות, או לפחות ידעו ממה צריך לפחד, ואתה הוא האיש, אבל יחד עם זה תשמע, בכל זאת נתחיל מאוטואימוניות, בכל זאת זה התחום הספציפי שלך, מה זה בכלל אוטואימוניות? כן, לפני שאני אסביר מה זה מחלות אוטואימוניות, בכל זאת אני אציג את עצמי בצורה קצת יותר צנועה ואובייקטיבי, אני קודם כל רופא פנימי. למרבה הצער, הרופא הפנימי ורופא המשפחה נשארו אותם רופאים שמנסים לקשור את כל איבריו ורקמותיו של הגוף יחדיו. כשאתה פונה כיום לרופא אף אוזן גרון, והוא מומחה גדול, הוא באמת מתעסק בעיקר עם אף אוזן גרון, אבל פחות מעניין אותו אם יש לך אבן בכליות. הרופא הפנימי עדיין מנסה לקשור את המחלה שהיא במערכת האוזן עם האבן בכליות, ויש מחלות שהן קושרות את שתי המערכות האלה. ולכן אנחנו הרופאים הפנימיים, וגם אני חושב רופאי המשפחה, מתבקשים לקרוא בהיקף רב על נושאים מרובים ולא רק על נושאים שהם בתחום ההתמחות שלנו. ואכן תחום התת התמחות או על התמחות שלנו מחלות אוטואימוניות. אין לזה שום קשר לאוטומובילים אלא לכך שמערכת החיסון מתבלבלת ותוקפת את הרקמות שלנו. הדבר דומה לירי... אתה קראת לזה באוניברסיטה המשודרת בגלי צהל, ירי על כוחותינו. אכן, העיקרון שלך לא מחזר. כן. נכון, הזיכרון שלך לא מאכזב, זה היה ספר פופולרי שתורגם כבר למעלה מ10 שפות. מה אתה אומר? זה נקרא ירי על כוחותינו. שבו ניסינו להסביר כיצד מערכת החיסון שתפקידה להתמודד עם פולשים מבחוץ, שזה וירוסים, חיידקים, נגיפים, חיידקים וטפילים, מתבלבל ובמקום לתקוף את היריב שנכנס פנימה, תוקף את הרקמות שלנו. יש לזה הרבה מאוד הסברים מדוע המערכת מתבלבלת, לפעמים החיידקים אחראים לכך כי הם למעשה מחקים את מבנה הגוף שלנו ואז הטילים הנשלחים מטעם הגוף שלנו במקום להתביית על החיידק מתבייתים על עברי או רקמות שלנו. אלה מחלות שהן למעשה בשכיחותן גבוהות מאוד, למעלה מ5% מהאוכלוסייה לוקים בהן. על המחלות האלה באמת? ניתן כל ללמוד הרבה? כל כך הרבה. כי השמות שאני מכיר, זאבת, נכון. אני יודע, כל כך הרבה אנשים. כן, זאבת היא רק אחת מ80 מחלות מוכרות. 80. במחלות האוטואימוניות, אבל ודאי שמעת על טרשת נפוצה, אפילו שמעת על מחלה שאני קורא לה מחלה של מייקל ג'קסון, הלא היא ויטיליגו, או בעברית בהקת. אותם כתמים לבנים באור, זה פשוט כי נוצרו נוגדנים כנגד התאים יוצרי הצבען, הפיגמנט, באור שלנו. מחלות האלה... הכתמים הם כהים, חומים, לא? הכתמים אצל מייקל ג'קסון, כידוע לך, אצל אנשים שסובלים מויטיליגו או מבייקת, הם לבנים. וזה מטריד אותם. יש אפילו קרחת שהיא אוטואימונית, שנקראת אלופציה אריאטה. ומסתבר שילדים שלוקים בה, סובלים קשה מאוד מבחינה חברתית, ולכן ה-NIH, המכונים הלאומיים האמריקאים הקציבו הון עתק כדי לחקור את זה. שאלתי, מה כל כך צריך לחקור את זה? הם בוושינגטון, כן? ומסתבר כדי למנוע את ה, נגיד את זה, אי הנעימות העצומה שבה לוקים החבר'ה עם הקרחת. יש לנו מחלות במעיים, יש לנו מחלות בלב, יש מחלות באור. המחלות האלה יכולות להמית. ומעידך היום עם ההתפתחות העצומה שחלה בעולם המדע, האנשים האלה חיים כמעט אורח חיים רגיל, ועם איכות חיים ברוב המקרים טובה מאוד. יש טיפולים חדשים?
יש טיפולים מרשימים חדשים. אני רק אציג את זה שבעוד חודש אני עומד לתת הרצאה באומות המאוחדות, ב-UN, לרגל היום של המחלות האוטואימוניות, גם כדי להגביר את המודעות, כי על סרטן יודעים, על מחלות לב יודעים, ופחות יודעים על המחלות האוטואימוניות, וזה גם כרוך בהקצבת משאבים למחקר ולפיתוח באום? תרופות. באום בארצות, בניו יורק, בארצות הברית. לא, אבל מה, בעצרת הכללית לא? לא בעצרת הכללית. אפילו לא מועצת הביטחון. אבל כנראה שזה תת סניף של מועצת הביטחון, שהיא כנראה איזושהי מועצת בריאות, שהיא שמה דגש מה קורה בעולם בתחום המחלות השונות. בין זה דבר, כי לדוגמה, היום רואים עלייה בשכיחות המחלות האוטואימוניות במדינות שהן מדינות מתפתחות, מה שלא היה פעם בעבר. איזה עוד מחלות יש ככה לשם האילוסטרציה? המחלות, לדוגמה, אציין כמה מחלות שפוגעות בצעירים, זה דלקת המעי המקייבת, או אולצרייטיב קולייטיס, יש מחלה שנקראת מחלת קרון, מחלות שפוגעות בשכיחות גבוהה, חלק מהמחלות זה 2% מאוכלוסייה. אנחנו מכירים מחלת אור, המכונה פסוריאזיס או ספחת. זה ידוע. ידוע שהיא מחלה שאומנם היא לא חד משמעית אוטואימונית, אבל בעלת מרכיב אוטואימוני, ויש לנו מחלות מפרקים, כמעט כל מחלות המפרקים. ובחורף יש יותר זיהומים כאלה? לא. זה לא זיהומים. אומנם המחלות האוטואימוניות יכולות להיות מושרות, המנגנון לוחץ הידק הוא זיהום, אבל אין לזה קשר לחורף או לא לחורף. אלה מחלות שפוגעות יותר בנשים לפעמים, פי 10 מאשר בגברים, לא כל המחלות. הן פוגעות בגיל הפוריות, יש להן קשר להיריון ובעיקר למשכב הלידה. דבר שמעיד על כך שההורמונים הנשיים, האסטרוגן, הוא מאוד חשוב בדרבון המערכת החיסונית. אז למה הדבר דומה? הזכרת את הירי על כוחותינו. אם חייל במפקדת פה בקריה ינסה לפגוע במפקד שלו, הוא לא יצליח כי הוא לא ידע לראות, אבל אם חייל ביחידת מגלן יתבלבל, הוא יגרום לנזק עצום. אם כן, אנשים שהמערכת חיסון יותר טובה מאשר לגברים, ולכן כשמשתבש את המערכת היא פוגעת יותר בנשים מאשר בגברים, והכל קשור. למה אתה מברך כל בוקר ברוך שלא עשה אני אישה? כן, ויחד עם זאת, המערכת החיסונית הטובה גורמת לכך שנשים חיות לפחות 15-20 שנה יותר מאשר גברים. כבר אמרתי פה יותר מפעם, זאת שערוריה, למה דופקים אותנו ככה? זה לא שערוריה, אלא כפי שאומרת מיקי קם, על כך שהם לא היו להם שבתות וחגים והכל, אלוהים צובר את הכל ונותן להם את הכל בסוף. זה לא משתנה אגב עם הזמן, עם תנאי החיים? לא, מסתבר שעדיין מערכת החיסון של אנשים היא טובה יותר, אתה יודע את זה טוב מאוד שכשלך יש שפעת, השפעת קשה ביותר, כשלאשתך יש שפעת, אז יש לה שפעת, זה הכל. חשבתי שרק גברים אומרים אוי יותר פעמים מאישה, אוי. לא, אבל זה בהחלט נובע ממערכת החיסון הטובה יותר של אנשים, ולכן שכיחות המחלות האוטואימוניות יותר גבוהה בנשים מאשר בגברים. שאלת אותי על תרופות חדישות. כן, חל מהפך אדיר בעשר השנים האחרונות. אם פעם תרופות הבסיס היו, התרופות הראשונות היו תרופות נוגדות דלקת, כולל אספירין ושותפיו, כלומר יש הרבה מאוד תרופות בסוג הזה, ולאחר מכן מ-1954 המציאו את התרופה המהפכנית שנקראת סטרואידים, של חומרים שהם באים מתוך הגוף. הסטרואידים יש להם יתרון עצום, הם תרופות פלא, הם משקיטות מיד. אבל הם מעלות את הסוכר. הם לא רק מעלות את הסוכר, אלא הם מעלות את לחץ הדם, גורמות לבריחת סידן מן העצמות, שם הרבה מאוד תופעות לוואי, ולכן ובגיל מסוים לרוב האנשים יש סוכר. נכון, ולכן יש נטייה גדולה להימנע או להפחית את מינון הסטרואידים למינימום, ולכן פותחו תרופות שהן מדכאות את מערכת החיסון. התרופות האלה הן בעצם כמו התרופות שניתנות לפעמים למחלות סרטניות, וגם להן יש תופעות לוואי מרובות. והנה בעשר השנים האחרונות חל מהפך אדיר שבו יצרו טילי נגד.
טילי נגד, נגד הטילים שגורמים לנו את המחלות, אלה תרופות ביולוגיות, הן מבוססות גם כן על נוגדנים שמיוצרים במעבדה, ולכן סינתוזם, ייצורם, הוא בלתי מוגבל, והם מוזלפים לתוך הגוף בדרך כלל באמצעות עירוי. אלה תרופות שגרמו... הן לא מורידות את החיסון? אין להם, הן לא מורידות את החיסון. כמובן, לכל דבר שאתה מזריק לגוף, יש מחיר. There is no free lunch. אבל אני מוכרח להגיד שהם גרמו למהפכה. לדוגמה, במחלה שנקרא דלקת מפרקים שגרונית, מחלה קשה שפגעה באמת בנשים... שמע, כל השמות האלה שמזכיר שזאתי חולה, לא? כן, אבל המחלה הזאת גרמה לעיוותים נוראים במפרקים, ואנשים הגיעו למצב באמת של חולי עצום. היום אנחנו לא רואים את החולים האלה, והרופאים הצעירים לא יכירו את התופעות האלה בעתיד בעקבות ההטמעה של התרופות הביולוגיות. עכשיו, מרגע שהתרופות הביולוגיות הצליחו במחלה אוטואימונית אחת, הם יושמו במחלות אחרות. ולכן יש תקווה כיום כמעט לכל מחלה אוטואימונית, עוד לא לריפוי מלא, אבל להשראה של ההפוגה. יש עבודה בתחום הזה. יש עדיין הרבה עבודה בתחום, אבל אני מוכרח להגיד שהפיתוחים מתקדמים בצעדי ענק. מה הקשר בין ריח למחלות אוטואימוניות? אתה הרי ידוע, במיוחד אני חושב, המחקרים שלך בתחום הזה שמזוהים איתך. כן, אני רוצה שנתקן את ההצהרה הזאת. אני לא ידוע בגלל... או רק בגלל במיוחד המחקרים בריח, אבל באמת עלינו על נושא הריח באופן אקראי. חלק מהמחלות האוטואימוניות פוגעות במוח, לדוגמת הרשת נפוצה, וגם אותה מחלה שהזכרת, זאבת. ואנחנו... ריח, ריח, כן. כשאנחנו השרנו באחברים בשלב ראשון את מחלת הזאבת במוח באחברים, שמנו לב שהם נכנסו לדיכאון. וכשבדקנו איפה הטילים נקשרים במוח, מצאנו שזה למנגנון הריח. ואז באמת התברר שהריח, יש לו תפקיד חשוב מאוד במחלות האלה. ואספר את זה כך. א', בדיכאון, אחד הדברים שהבן אדם מאבד באופן בולט זה חוש הריח. נעשה תטרן, קוראים לזה בעברית. נכון. ולכן נשים דיכאוניות מזליפות על עצמם הרבה מאוד בושם, והן מסריחות. ולכן אני מציע לכל גבר שהוא מתקרב לבחורה צעירה שהיא מריחה יותר מדי מבשמים, תימנע ממנה, היא חולה דיכאונית. וכשהם יוצאים מהדיכאון, הן מצליחות להריח את עצמם, מפסיקות להזליף על עצמם את עודף הבושם. אבל מסתבר שגם ניתן לטפל באמצעות הריח בדיכאון, ונעשו ניסיונות כאלה בכמה ארצות, גם ביפן וגם בארצות אירופה, על ידי הרחת הדרים. מסתבר שלריח הדרים או לריח הלוונדר, יש השפעה מאוד מאוד חיובית על דיכאון. אולי לכן פרפרים ודברים לא מקבלים את המחלות האלו. זה גם נכון, ואני למדתי מהפרפרים והדבורים שאתה מציין, ושמתי לי מתקן להפצת ריח הדרים בחדר שלי, ומאז כל מי שנכנס לחדר שלי נכנס עם חיוך גדול מאוד. אבל מסתבר שגם במחלות המערבות מערכת עצבים אחרות, הריח הוא הדבר הראשון שהולך לאיבוד. לדוגמה, במחלת פרקינסון או במחלת אלצהיימר, וזו הסיבה מדוע בשתי המחלות האלה האנשים יורדים במשקל כדבר ראשון, כי ברגע שאתה מאבד את הריח, אתה גם אין לך חוש טעם ואתה לא יכול יותר לאכול. אפשר לשאול בזה לדיאטות, להבדיל, לבטל את חוש הריח, ואז תרזה. יכול להיות, יכול להיות. בוא נוציא אחת פטנט על זה. יש כבר פטנט על הדבר הזה, כך שלא תהיה הראשון שתעשה זה. אבל לדוגמה, אצל חולי אלצהיימר, בדקו את בני המשפחה שלהם, וראו שבבני המשפחה שלהם היה ליקוי בחוש הריח, רק אלה פיתחו בעתיד אלצהיימר. כלומר, זה יכול להיות גם אמצעי אבחוני ניבויי למי יפתח אלצהיימר בעתיד. בדרך אגב, פרופסור שיינפלד, רק השבוע פורסם שנמצא דרך, אני לא יודע אם זה קשור לריח, לנבא מראש, לנבא אלצהיימר. ומיד נשאלה השאלה, למה לאנשים לדעת שיש להם אלצהיימר אם אין שום תרופה? זה הרי רק דופק אותה, את אלה שיודעים בצורה איומה. שאלה טובה, ואני רק אתן לך השלכה דווקא מהתחום שבו אני מתעסק, מתחום המחלות האוטואימוניות. היום אנחנו יכולים לנבא
מי יפתח מחלה אוטואימונית, איזו מחלה ומתי הוא יפתח אותה. על ידי הרבה מאוד סמנים או מכלול סמנים, בין אם זה סמנים תורשתיים, גנטיים, לבין סמנים בבדיקות הדם. והשאלה הגדולה, האם יש איזושהי הצדקה אתית, מוסרית, להודיע למישהו, תראה, אתה תפתח בעוד 4 שנים מחלה. אז יש הצדקה רק אם יש לך אמצעי למנוע את התפתחות המחלה. בתחום המחלות האוטואימוניות אנחנו יודעים כבר שורה ארוכה של אמצעים שבאמצעותם אנחנו יכולים לדחות או אולי למנוע את התפתחות המחלה האוטואימונית. אנחנו יכולים להגיד לחולים למשל להימנע מחשיפה לשמש, יכולה להשרות לדוגמה לופוס. אנחנו יכולים להגיד לנשים להימנע מגלולות למניעת הריון, אחד מהגורמים שהם לוחצי ההדק בכמה מהמחלות האוטואימוניות. והדבר החשוב ביותר שהתגלה ב10 השנים האחרונות, הייתה התגלית לגבי ויטמין D. נו, כמו די דווקא בא משמש, לא? לא, הוויטמין D בא בעקבות השראה של שמש, או השמש היא חיובית במקרה הזה. דווקא שהשמש דופקת את המצב. נכון, השמש, כפי שלא נערבב מין בשאינו מינו, השמש יכולה לגרום לשפעול של מחלת הלופוס על ידי השפעתה על האור ולא על השפעתה על ויטמין D. אבל אם נעבור לויטמין D, מסתבר שויטמין D שהיה פעם ויטמין, והיה נחוץ רק בכמויות קטנות לצורך החדרת הסידן לעצם, הפך כבר הרבה זמן מויטמין להיות הורמון ואפילו וסת של מערכת החיסון. הויטמין, כפי שאתה אמרת או רצית לרמוז בדבריך, באמת מושרה על ידי חשיפה לשמש. והנה התברר שבימינו אנו כולנו חסרים בויטמין D. כמעט כולם. ועשינו עכשיו סקר באוכלוסייה הישראלית. והסיבה היא פשוטה מאוד. אם אתה זוכר, כשאתה היית צעיר ויפה, ואני הייתי צעיר ויפה, שיחקנו בחוץ. עדיין. אתה עוד יפה. אם כן, שיחקנו עם הגופייה בחוץ, במשחקי כדורגל, כל מיני משחקי כדור אחרים. היום הילדים לא נחשפים לשמש, הם נמצאים מול הפלייסטיישן. גם אנחנו המפוגרים מנסים להימנע כמה שיותר מהשמש. אם כן, מסתבר שהוויטמין D הזה, שחסר להרבה מאוד אנשים, הוא ויטמין שיכול למנוע התפתחות של הרבה מאוד מחלות. בין המחלות שתוספת ויטמין D יכולה למנוע, אלה המחלות האוטואימוניות, מחלות לב, סרטן, ועוד הרבה מאוד מחלות אחרות. השמש הכל? לא, כן, השמש. ולכן, אם הולכים... שמש עוזרת למניעת מחלות לב? השמש יכולה לעזור במקרים האלה, למרות שהשמש... ומה זה אומר? לשבת על הכיסא נוח בשמש? לא, אתה עכשיו הולך לקיצוניות ההפוכה, כיוון שחשיפה מוגברת של האור לשמש דווקא יכולה להשרות סוגי סרטן. מה לחשוף אם לא את האור? נכון. אם כן, אני תכף אסביר מה לחשוף, אבל אני רוצה להסביר שאם תעשה סקר אפידמיולוגי, אתה תמצא שמחלות מסוימות דווקא שכיחות ככל שאתה מתרחק מקו המשווה. ואחת הסיבות לכך זה אותו מחסור בויטמין D, ושאלת אותי קודם לכן למה יש יותר הצטננויות בחורף לעומת הקיץ, גם זו אחת הסיבות, כי רמת הויטמין D בחורף היא הרבה יותר נמוכה מאשר בקיץ. יחד עם זאת, במקום להיחשף לשמש וגם להינזק מקרניה ולא רק להנות מקרניה, מומלץ פשוט ליטול ויטמין D. וויטמין D יש לו יתרונות מרובים גם למניעה של מחלות וגם לטיפול. האחד הוא שהוא זול מאוד, השני שאין לו תופעות לוואי, גם במינונים גבוהים מאוד. ולכן המלצתי לכל מאזיניך שכל אחד לא ייטול... לא לקחת פשוט מולטי ויטמין וזהו זה? במולטי ויטמין יש מינון יחסית קטן של ויטמין D, שהוא פחות אפילו מ-400 יחידות, ואנחנו ממליצים לכל אחד ליטול 2,000 יחידות ביום. אין בזה שום נזק, זה רק יכול להביא תועלת לכל אחד. 2,000 במקום כמה במולטי? במקום 400 יחידות. הבנתי. טוב, תשמע עוד דבר אחד בעניין האוטואימוניות, ונעבור לשאר העניינים הרבים שיש לנו עוד. בבקשה. מה, אתם פותחים מרכז גדול... אוטואימוני בתל השומר. כן, למעשה המרכז בחלו כבר נפתח, וברביעי בנובמבר, אם ירצה השם ובלי נדר, ייפתח כל המרכז, מרכז גדול מאוד, שהוא מטרתו להגיש תמיכה לחולים מתחילת הדרך ועד סופה. כלומר, תהיה שם מעבדת אבחון גדולה מאוד לכל 80 המחלות האוטואימוניות. במרכז הזה ישבו רופאים מדיסציפלינות שונות. יש שם גם מחקר.
והיא תהיה שם מעבדת מחקר גדולה, וגם תהיה, יהיו שם שתי יחידות, האחת יחידות אשפוז יום, האחת כדי להזליף את אותם טילים שדיברנו עליהם, כי צריך לעשות את זה באשפוז, וכמובן בערב החולה הולך לביתו, וגם יחידה לבדיקה של תרופות חדשות, כי היום לשמחתנו הרבה, כמעט כל יום החברות התרופות יוצאות בטילים חדשים, תרופות ביולוגיות חדשות, שצריך לבדוק אותם שאכן הן יעילות במחלות השונות. פרופסור יהודה שנפלד, בואו נעבור לשאר העניינים. מה התגליות החשובות ברפואה לדעתך? זאת אומרת, זו שאלה עיתונאית, היא לא ממש שאלה מדעית לשאול את זה בנוסח הזה. התגליות החשובות ברפואה שצפויות בעשור הקרוב ובעשורים הבאים. כן, אינני נביא ולא בן נביא, ומאז שנחרב בית המקדש נבואה ניתנה לשוטים, אז אנחנו יכולים להשליך ממה שאנחנו רואים היום. התחילו בחקר המחקרים האלה, לא? כן. אז כן. אפשר להשליך ממה שידוע היום על קרוב ודאי מה שיהיה בעתיד לבוא. אז החידושים הגדולים שיהיו, שאנחנו יכולים לצפות עליהם, קודם כל לדוגמה בתחום הכירורגיה, שזה לא התחום שלי, מאחר ואני רופא פנימי, אבל קרוב לדי שיותר ויותר ניתוחים יעשו באמצעים פחות ופחות פולשניים. מה זה לייזר? גם הלייזר יהיה לו תפקיד מאוד מאוד מכובד, אבל גם כפי שאנחנו רואים היום, חלק נכבד מהניתוחים אפילו הגדולים מאוד מתבצעים באמצעות החדרת צינור קטן, מבלי שאנחנו פותחים את דופן הבטן או את דופן בית החזה, ניתוחים שחלקם נקראים לפרוסקופיים. זה הכל הבסיס של מחשב? לא פה המחשב הוא המיוחד, אלא יותר האמצעי הוויזואלי והאמצעי הטכנולוגי והידע שנרכש על ידי הרופא לבצע את הניתוח הזה. אתה רואה על המסך מולך תוך כדי ניתוח מה קורה בפנים. נכון. לפרטי זה... פרטי פרטים. נכון. את הבטן או את בית החוזר. אם אתה רוצה, אתה יכול לסמן מראש גם כל מה שאתה צריך לעשות שם. נכון. על אבל המסך. אבל אביא דוגמה קטנה שגם מיושמת בארץ כמעט בכל בתי החולים הגדולים. בעבר כדי להחליף מסתם פגום בלב, היית צריך לבצע ניתוח לב פתוח. ניתוח בו היית מאושפז, מספר רב של ימים, סיכון גדול וכו'. והנה, כמעט בכל בתי החולים בארץ היום כבר מסוגלים להחדיר לפחות מסתם אחד באמצעות צינטור, באמצעות קטטר המוחדר לתוך הגוף. זה לא מבוצע בכל החולים. אנחנו מניחים שזה רומז לעתיד לבוא, שכשהשיטה תלמד והלקחים ייושמו, כמעט החלפות מסתמים שונים, או כמעט כל החלפות המסתמים, יעשו באמצעות חדירה מבחוץ. אני יודע שאתה ער לזה גם, שאם בעבר היו מבוצעים הרבה מאוד ניתוחים, שהיו נקראים ניתוחי מעקף ללב, כשאדם היה מקבל התקף לב, היום פחות ופחות ניתוחים מבוצעים, ורוב הדברים מבוצעים גם על ידי צינטור. לכן אני חושב שהמהפך בשטח הכירורגיה, הוא יהיה מהפך של חדירה מינימלית, ומה שאנחנו יכולים לקרוא באמצעות מזלטים, יצליחו לבצע הרבה מאוד מהניתוחים. ואיזה תרופות חדשות? אנטיביוטיקות חדשות? גילוי חיידקים חדשים? נגיפים? אני מניח שעוד יתגלו פה ושם נגיפים חדשים, כמו נגיף האיידס שהתגלה רק לפני 20 שנה, אבל אני מניח שדווקא הלוחמה בפולשים הזרים תהיה מאוד יעילה, והכוונה שלי היא לאנטיביוטיקות הרבה יותר יעילות. אנחנו מתבשרים בבית החולים כל יום על סוג אנטיביוטיקה יותר חזק, אבל זה מאבק מתמיד בינינו. אבל מתרגלים, החיידקים נכון, מתרגלים. מאבק מתמיד בינינו לחיידקים, זה כמו שגם בצבא אנחנו משתפרים, אבל גם הטרוריסטים משתפרים. אבל אני מניח שחלק נכבד מהדברים יעבור לתחום החיסונים. היום אנחנו כבר התבשרנו על חיסון שכמעט מונע לחלוטין את סרטן צוואר הרחם, שהוא חיסון כנגד הנגיף שגורם לסרטן צוואר הרחם. ואנחנו ממליצים לנערות צעירות וגם לאחרות להתחסן. אני מניח שאנחנו נשמע על יותר ויותר חיסונים בתחומים מגוונים שימנעו הרבה מאוד מחלות, ואפילו יש דיונים רבים מאוד האם יש מקום ליצור חיסון כנגד טרשת העורקים. אתרוסקלרוזיס, אותה מחלה שאחראית בעצם למותם של הרבה מאוד אנשים, על ידי זה ש...
אנחנו או נתחסן כנגד הגורמים לטרשת העורקים, או שנסליף חומרים שמגינים עלינו. לאלצהיימר תימצא תרופה, הרי שליש האנשים בגיל 80 פלוס יש להם אלצהיימר. ללא כל ספק. המחקר היום לאלצהיימר והמשאבים המחקרים המופנים לאלצהיימר הם עצומים. ואנחנו יודעים שאין דבר שעמד עד עכשיו בפני רצונם של החוקרים. אבל בינתיים לא מצאו כלום. זה לא מדויק להגיד לא מצאו כלום. הרבה מאוד ידוע היום על אלצהיימר. אם פעם לא ידענו מה החומר השוקע, היום אנחנו יודעים מה החומר השוקע. איזה חומר הלבן הזה? אותו חומר לבן שהוא נקרא בטא אמילואיד. כן? נכון, והוא משבש את הלכות דרכם של העצבים. אני מניח שיש כבר אפילו מנסים חיסונים לאלצהיימר, כך שאני מניח שבשני העשורים הקרובים תהיה התפתחות מאוד מרשימה בתחום האלצהיימר. הטיפול יהיה אישי יותר, כלומר בגלל המיפוי של הגנום, יגיעו למיפוי אישי של הגנים של כל אחד מהפציינטים בנפרד, ולכן הטיפולים יהיו פרסונליים במקום כלליים? אני מקווה שלא. כי טיפול פרסונלי הוא טיפול מאוד מאוד יקר. היו ניסיונות גם בסוגי סרטן מסוימים לתת טיפול פרסונלי. למה יקר אם אתה מזהה בכלי הטכנולוגי שלך את הגנים הספציפיים של כל פציינט? אתה פועל בהתאם? כן, זה לא יקרה טיפול פרסונלי, זה יקרה טיפול כללי, כי אני מניח שאותו פגם שנמצא באדם האחד נמצא גם באדם האחר. כלומר, הפגמים יהיו פחות או יותר זהים. זה אני חושב שאתה צודק, וימצאו יותר ויותר ליקויים גנים שיוכלו לנבא מי יפתח מחלה. ושוב אנחנו נגיע פה למצב שאם אתה מזהה גן שמנבא מחלה, תצטרך במקביל או יותר מהר לפתח משהו שימנע את המחלה הזו. כן. פרופסור שבל, סרטן, מאז שכתבת את הספר שלך על הסרטן, עברו כבר כמה עשרות שנים נדמה לי. נכון. הייתה התפתחות, צפויה עוד התפתחות? כן. איפה אנחנו עומדים? בוא נגיד שכשכתבתי את זה, זה באמת היה לפני הרבה מאוד שנים, כשעוד בארץ מילת הסרטן הייתה טאבו, והיו קוראים לה המחלה הזאת. גם היום היא לא ממש אוהבים להגיד אותה. היום לא אוהבים להגיד אותה, אבל אולי היום המילה סרטן עולה יותר. הסרטן כמטאפורה, כן. נכון, אבל הסרטן היום עולה יותר על דל שפתן, והסיבה היא פשוטה מאוד. קודם כל, יש לנו הרבה מאוד סוגי סרטן שאנחנו יודעים לרפא. אז נתחיל בזה. כמובן, לא מדברים כל כך הרבה על כך, כי עדיין נותרו הרבה מאוד סוגי סרטן שהם רק ברי דיכוי ולא ברי ריפוי. אבל גם בסוג... יש הבדל בין דיכוי שמהפך אותם למחלות כרוניות, לבין דיכוי שהופך אותם למחלות, שמאשיר אותם כמחלות סופניות, כן? כן. זה נכון שעדיין חלק מסוגי הסרטן הם מחלות סופניות, אבל יש הבדל בין חולה סרטן שפעם היה חי 3 חודשים, ובין חולה סרטן שחי 5 שנים. ובתקופת 5 השנים עדיין חייו הם בעלי איכות גבוהה מאוד. והרבה מאוד מהסרטנים, כפי שאמרתי, ניתן לדחות את הקץ בצורה מאוד מאוד בולטת, כך שיש שיפור עצום. אביא רק דוגמה קטנה. השתלות מוח העצם, או לשד העצם, הם גרמו למהפכה בתחום, לדוגמה, של סרטני הדם. הרבה מאוד מהאנשים שאתה נפגש ברחוב, והם כולל לפעמים אפילו ספורטאים עולמיים, כמו ניל אמסטרונג, שעברו טיפול מהסוג הזה, או טיפולים דומים לזה, הם חוזרים לאורח חיים תקין. אנחנו נוטים, הם ואנחנו נוטים לשכוח את מחלת הסרטן הזו, אבל הרבה מאוד אנשים נרפאו בעקבות השתלת מוח עצם. עדיין המצב לא אידיאלי, אבל אני מניח שאנחנו לומדים מכל חולה וחולה, והמצב ישתפר. כן, מה אנשים כאלה יכולים לחיות? ארמסטרונג יכול לחיות או בתוחלת חיים רגילה? אין שום סיבה שהוא לא יחיה תוחלת חיים רגילה, אם הוא ינהג באורח חיים תקין. נו, שמע, על האופניים האלה קשה, הוא חוץ בחוץ זה בתחרות האחרונה, כזכור הוא נדפק. כן. הוא לא נדפק, הוא הגיע מקום שלישי, אני חושב שזה עדיין מקום מכובד, אבל הוא עדיין, באמת, כבודו מקומו מונח. לשאלתך, זה נכון שעדיין לחלק מהטיפולים יש תופעות לוואי רציניות. זה נכון שמי שהייתה לו מחלת סרטן, וגם, אגב, מחלה אוטואימונית, הוא נוטה בשכיחות יתר לסרטן שני או למחלות אוטואימוניות נוספות. אבל אז הוא נמצא בבקרה יותר טובה.
והבקרה הזאת בהחלט יכולה להביא לאיתור מוקדם. אגב, איתור מוקדם תמיד מביא לריפוי הסרטן. לדוגמה, סרטן הריאות. אם היינו יכולים באמת לאתר אותו כשהוא קטן ועוד לא שלח גרורות, אז כריתת האונה גורמת לריפוי מלא. ולכן גם הקיבה? גם בקיבה, בכל איבר שניתן לקריטה. הבעיה שלנו הרופאים, שלא פעם האנשים מזניחים את אמצעי הסיכור שאנחנו ממליצים עליהם, ובאים לסיכור בשלב מאוחר כשהסרטן איננו בר נתיחה. יש הקרנות חדשות וכימותרפיה אחרת? ללא כל ספק. כפי שסיפרתי על אמצעי האנטיביוטיקה שמתחשים כל יום, גם התרופות, כשאתה קורא להם הכימותרפיות, כלומר נוגדות הסרטן, הן משתכללות. חלקן כבר הן ביולוגיות. יש להן הרבה פחות הופעות לוואי, והן ממוקדות כמו טיל על הגורם הגני, או הליקוי הגני, הליקוי בגן, שגרם להתפתחות הסרטן. אחת הדוגמאות זה דווקא סרטן הקיבה, שמצאו לו טיפול מרשים ביותר באמצעות תרופה ביולוגית, וכאמור היד נטויה. נכון שאנחנו שומעים כל יום השכם והערב על המצאות שלא התממשו, אבל מתוך 100 שלא התממשו, אחת מתממשת, זהו בינגו רציני. גם בהקרנות אני מבין, יש כל מיני שיפורים, ראיתי שהביאו כבר לארץ, בשנתיים שלוש האחרונות, מכונות שקודם היו רק אחד או שתיים באמריקה, שמצליחות לכוון בדיוק לתאים הסרטניים, ולא לפגוע בתאים שמסביב, ועוד שבעבר פגעו בתאים שמסביב. מאיפה אני יודע? כחברים שלי, נו, היו עברו את הטיפול הזה. כן. זה נכון, הטכנולוגיה כמו שהיא מתקדמת ב-GPS, ומתקדמת במזלטים, ומתקדמת בכל דבר, גם בתחום הקרינה וההכוונה של הקרינה. ולכן יש היום באמת מכשירים שהטיפול הם דוגמה בסרטן הארמונית. הקרנות הן כל כך יעילות שמשמידות את הסרטן. לא צריך לה דווקא הקרנות, שוב מהחברים שלי אני שומע דקירות, כאלה, יש כל מיני פטנטים. לא צריך הקרנה בהכרח. רק מהשיחה שלך לא, אנחנו מבינים מה המגוון העצום שיש שם של רפואה. ואני רוצה גם לציין כאן עובדה חשובה מאוד. הרפואה בישראל, אני מכיר את הרפואות ברוב מדינות העולם, היא מהמפותחת ביותר. אנחנו מתלונים על מערכת הבריאות, כי אנחנו מקבלים הכל תוך 5 דקות. אבל אין כל ספק שכל דבר חדשני שיש בעולם, אפשר למצוא גם בארץ. ולא צריך לנדוד למרחבי העולם לקבל את הטיפולים הנהדרים האלה. נו, במחלות לב, פרופסור שיינפלד? שאלתך לגבי מחלת לב. נעבור מצרה לצרה, כן. נעבור מצרה לצרה. כבר דיברנו במחלות הלב על כך שהיום האנשים ניצלים בעוד המחלה בעודה באיבה. אם החולה מגיע תוך 4 שעות מזמן ההתקף, הסיכוי הוא עצום שהוא יכול לשכוח מההתקף שלו, כי הוא יצונתר ואותה חסימה בליבו תוסר. אבל ציינתי את זה שבארץ שלנו אין מקום שאתה לא יכול להגיע לבית החולים תוך 4 שעות. ולכן צריך רק להיות מודעים יותר לתלונות של הלב. אבל במחלות הלב יש לנו הרבה מאוד גילויים וחידושים מרובים. לדוגמה, לצורך האבחון המהיר. אם פעם היינו צריכים 2-3 יומים כדי להגיע להבחנה של מחלת לב, היום יש לנו מדדים בדם כמו אותו אנזים שנשפח מתוך הלב הפגום שנקרא טרופונין, שאנחנו תוך שעות בודדות יכולים להגיד מיד אם לחולה יש התקף לב. כך שלא רק הטיפולים, גם אמצעי האבחון השתכללו מאוד. נו, שמה, ושתי המחלות האלו הכי נפוצות, סוכר שהזכרנו קודם ולחץ דם, אז גם בהם יש... שהיו פעם הכותלות הגדולות. נכון. אם כן, לגבי סוכר, גם כאן יש פיתוחים עצומים, לדוגמה, תרופות חכמות מאוד שמביאות להפרשת האינסולין החסר, אותו הורמון החסר בסוכרת. הייתי קורא להם תרופות חכמות כי הן עובדות כמו הוויאגרה. הוויאגרה, כשאתה נוטל אותה, היא לא עושה שום דבר, רק כשאתה צריך אותה היא פועלת. גם התרופות האלה הן פועלות רק כשאתה צריך את הפרשת האינסולין. תרופות מאוד מאוד חכמות. בתחום הלחץ הדם, רק אזכיר דבר אחד. כשהייתי צעיר ויפה, ואני חוזר לכך, הייתה לנו תרופה אחת ללחץ דם. היו קוראים לה מטיל דופה, ולצערנו הרב, היא גרמה לאימפוטנציה אצל גברים. לכן גברים לא רצו לקחת אותה. למרבה השמחה, כיום יש לנו למעלה מ-50 תרופות מגוונות ללחץ דם, כך שכמעט אין היום מצב שבו לא ניתן לאזן את לחץ הדם עם התרופה שיש לה הכי פחות תופעות לוואי אצל האדם המסוים. ויאגרה מזכירה לי בדיחה שקשורה לכמה מקצועות שלך.
אז מישהו ככה מרצה באחת המכללות אמר לי שנו, הוא חי בתקופה נהדרת. כשהוא היה צעיר, המציאו את אמצעי המניעה, והוא היה חלק מהדור המתירני, כשהוא נעשה המבוגר, הוא המציאו את הוויאגרה, ויש לו חיי מין שוצפים, וכשזרקו אותו באוניברסיטה בגלל הגיל, המציאו את המכללות. כך שהוא מחוסה מכל הכיוונים. אז אני מבין שהמכללה היא אנלוגית לוויאגרה, יש בזה משהו. כן, עובדה, שם אפשר בכל גיל. כן. נו טוב, ומה? סוכר אמרנו, זה לחץ דם אמרנו, מה המחלות פנימיות אחרות? יש לך עוד כאלה שאתה רוצה להזכיר? יש לנו הרבה, לצערי הרב, המחלות הפנימיות הן מאוד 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 מגוונות. בכל אחת מהמחלות האלה, אני מוכרח להגיד, אין מחלה שדרכה, או הטיפול בדרך על מקומו. ואני מוכרח להגיד שהיום לדוגמה, אגב הזכרת את הסוכר, עברתי במסדרון של המחלקה שלנו והנה ראיתי שבאים טכנאים ומעבירים צינורות לאורך הגג, כל פעם, כל שבוע הם מביאים צינורות חדשים. כן, מה היה הצינור הזה? זאת אומרת שהצינורות האלה לצורך בדיקת סוכר מיידית ליד מיטת החולה תוך שנייה, והתשובה עוברת מיד למחשב ומיד גם נותנת אינדיקציה מה צריך לעשות. אבל יש מכשיר כזה, דוקר, דוקרן כזה, ופה אתה רואה המכשיר הוא אוטומטי ונמצא כבר בתוך כלול בתוך המערכת של המחלקות. אגב, יש עוד דבר חשוב שכדאי לציין אותו, יצחק, בכלל בתחום החידושים ברפואה. כל הבתי החולים המודרני והמחלקות הם כולן ממוחשבות. כלומר, הכל מבוצע על ידי מחשב. היום גם הרופא כשהוא יוצא לביקור, אני שמח שהוא עוד לוקח את המכשיר העתיק שנקרא סטטוסקופ, אבל הוא מצויד מיד במחשב. המחשב... זה לא מקצר את שעות העבודה? הרי יש היום מחסור ברופאים, פנימאים ואחרים, אוניברסיטאות, יש להם פי עשר פניות מה שהם מקבלים, למרות שחסר רופאים. לכאורה אולי לא צריך, אז למה יש בעצם מחסור כזה גדול? יש מחסור כי לצערי הרב ירדה קרנה של הרפואה ופחות אנשים הולכים לרפואה היום. הצעירים, עסקים, מנהל הצעירים עסקים. הולכים יותר למה שנקרא משפטים ומנהל עסקים, אבל המגבלה גם נעוצה בשלטונות אשר מגבילים את מספר הרופאים העובדים. האוכלוסייה הישראלית ב-20 או 30 השנים האחרונות הוכפלה, מאידך, לא מספר הרופאים לא הוכפל, מספר המיטות לא הוכפל, יש מחסור עצום, הן במיטות והן ברופאים. מילדים של חברים, של יישוב, להזכיר חברים, אל תיקח הרבה חברים, שמה, רוצים ללמוד רפואה בכל זאת, ולא מתקבלים. נכון. וייסו לרומניה, ייסו להונגריה. המספר הוא מוגבל, כי כדי ללמד רופאים צעירים, אתה צריך רופאים ותיקים, ואתה צריך גם את כל האמצעים לכך. הרופאים היום קורסים תחת הנטל, כיוון שהעבודה... אין מספיק רופאים. נכון, העבודה הוכפלה, גם הם לא יכולים ללמד כשאין מספיק רופאים. לכן אנחנו נאלצים לשלוח אותם, לצערנו הרב הגדול, למוסדות אחרים ללמוד באמת בנחר, שזה לדעתי אחת, לא בסדר, אם אפשר רופאים. להגיד, הפשלות הגדולה של, הפשלות הגדולות של רצו המדינה. רצו להקים עוד פקולטה, היו בלי אינסוף ויכוחים על זה, עכשיו מקימים משהו בצפת. נכון. אבל תשמע, אם צריך, למה לא מקימים? השאלה שלך נזרקת לחלל האוויר, ואני מקווה שהאוזניים... זה אתה פרופסור בפקולטה לרפואה, לא? לא, אני מוכן ללמד כל רופא, ואנחנו עשינו עכשיו מהפך גדול מאוד, שאותם סטודנטים שלומדים בבתי הספר בהונגר, יכולים את רוב השנים שלהם לבלות, לדוגמה, אצלנו במחלקה, ואנחנו מלמדים אותם ברצון. וזה גם כן מהפך גדול מאוד. אבל מי שצריך לתת את הדעת, זה רק גוף אחד, וזה משרד האוצר. כן, זה ברור. אני גם רואה אצלכם פה, ברשות השידור, ששום דבר לא התחדש מה שהייתי לפני 40 שנה. גם ברפואה, מעט מאוד דברים... אתה נוסטלגיה לפני 40 שנה. כן, מעט מאוד דברים הושקעו, ואם תבוא למשל לבית החולים שלנו ותראה את יופי הבתים, את יופי המכונות, אצלכם יש תורמים, תורמים. הכל זה נעשה מתורמים ולא ממשאבים של המדינה. כן, כן. שמע, מחלות נשים. מה יש לך עם נשים? כמה מידידי הטובים ביותר הם נשים. כן. נו.
אז מה השאלות? מה, יש איזה חידושים בתחום רפואת נשים? אין כל ספק. יש חידושים באמצעי המניע, כולל הגלולה שלאחר. יש לנו את החיסון כנגד סרטן צוואר הרחם. אמצעים אבחוניים חדשים של סרטן בנשים. לדוגמה, אחד הסרטנים שתמיד אני אומר שאני שונא אותו, לא שאני אוהב את הסרטנים האחרים, זה סרטן השחלה. עכשיו, קשה להבחן אותו כי הוא לא גורם לשום תסמינים באישה. היום האמצעים האבחוניים מאולטרסאונד ועד CT ו-MRI מאפשרים לאתר את הסרטן הזה בשלבים מוקדמים כשהוא בר נתיחה. אז ברור שיש חידושים עצומים בתחום רפואת הנשים. דיכאון, מחלות פסיכיאטריות. כן, גם כאן הומצאו, קודם כל, הבנה טובה יותר של מנגנוני הדיכאון. ופה הומצאו מספר תרופות שהן באמת משמעותיות. עיתון הטיים מגזין יצא לפני כשנה בכותרת שהפרוזק זה התרופה הכי ניטלת על ידי החיילים בעיראק ובקורדיסטן. כן. מסתבר שהיום יש תרופות שכשאתה מגיע לחדר מיון, כבר הרופא לא שואל אם אתה לוקח ציפרלקס או פרוזק, כי זה כמו שאומרים, זה בשביל הבריאות, זו לא תרופה. ויש כאלה שאפילו נמנעים לי להגיד, כי הם לא חושבים שזו תרופה. יש הרבה מאוד אנשים שהולכים ומחייכים ברחוב בגלל רק שתי דוגמאות של תרופות שהן חידוש עצום בתחום הטיפול בדיכאון. בענייני תזונה, אתה התעסקת עם כל הדברים האלה בצעירותך? כושר, כל הדברים האלה? נכון. לצערנו הרב הפסקנו ללכת, אז אנחנו מתחילים לרוץ ברחובות. בעבודה אנחנו יושבים רוב הזמן. אבל לגבי תזונה, אני רוצה להעיר הערה אחת לגבי תזונה. יש אנשים שיותר מתלוננים על תזונה היום מאשר בעצם זוקפים לזכותה הרבה מאוד דברים טובים. אני חושב שחלק מהעובדה שאנחנו חיים הרבה יותר שנים ובבריאות יותר גדולה, זה דווקא התזונה המודרנית, היא מאוד עשירה, מאוד מקיפה. כמובן לא צריך להגזים בדגם האמריקאי, שברוב האנשים הם כבדי משקל, אבל התזונה היום היא הרבה יותר מקוונת, הרבה יותר טריה, לפחות במדינה שלנו, ובעלת מרכיבים חיוניים. אבל מה שאני חושב, אם תשאל אותי לגבי העתיד, מה יהיה העתיד? אני חושב שהעתיד יהיה מבוסס על יותר ויותר תזונה סינתטית. כמובן היא תעבור את כל הבקרות, כמו של ה-FDA ואחרות, אבל אנחנו כבר היום צופים במשבר התזונה, ובייחוד עכשיו בעקבות המשבר האקלימי, ועליית מחיר החיטה, כפי שאתה יודע. אתה ממש לא עושה לי תיאבון, סינתטית. כן. מה סינתטית? אין ברירה, אבל קרוב ודאי של הסינתטי יהיה צבע וטעם שאתה תהנה ממנו, כי אחרת לא יאכלו אותו. אז גם בזה יהיו שיפורים גדולים מאוד. איך אנחנו בהשוואה לעולם בסוף? שמה, הרפואה שלנו באמת כל כך טובה, או כמו במתמטיקה, על הירידה כלשהי? ציינתי, לא רק שאין ירידה, איכות של הרפואה נקבעת, במספר תמותת התינוקות, באורך החיים, בטכנולוגיות שהוכנסו לבתי החולים, במשך הזמן שבו אתה מתקבל לטיפול ולהשפוז, הזמן הלוקח לאבחון. אין כל ספק שישראל נמצאת, אם לא במקום הראשון בעולם, בין חמשת המקומות הגבוהים בתחום הרפואה, אני יכול להגיד את זה עם היד על הלב. ומעל לזאת, המחקר הרפואי בישראל ומן המשובחים. הדבר בא לידי ביטוי במספר הפרסומים בעיתונים יוקרתיים. אנחנו יודעים גם את מספר חברות הביו-הייטק. תראה, הביו רק לאחרונה התחיל ככה להראות יותר פרויקטים. קודם זה היה בכל זאת יותר מחשבים וככה. לא, אלא בגלל שהמחקר המניב במחשבים הוא יותר קצר. לכן הראש היהודי, יותר נוח לו, הראש הישראלי רוצה מהר מהר מהר. אין לו סבלנות. כך לדוגמה את תרופת הקופקסון. שהיום היא בעצם התרופה כמעט הנדרשת ביותר בטרשת נפוצה. ראיתי שבטבע יש עוד 8 תרופות עכשיו שרוצים להכניס. אנחנו עומדים בפני חיסונים או פיתוח של חיסונים מהפכניים. אנחנו מאוד מפותחים או מתפתחים בתחום מכשור רפואי. הרבה מההמצאות של המכשור הרפואי יצאו מישראל. לדוגמה, יש כרגע סדין בישראל שהוא מונח מתחת לכל מזרן והוא מודד אוטומטית את הדופק, את הנשימה, את התזוזה. אתה לא מתאר לעצמך כמה סדין פשוט כזה, שזו המצאה פשוטה, יכולה לשדרג את המצב בבתי החולים כשהאחיות צריכות להקפיד על 40 חולים בלילה. נו טוב, העיקר שאתה תהיה בריא, אני אהיה בריא. שכל עם ישראל יהיה בריא. וכל עם ישראל יהיה בריא. פרופסור עידה שיינפלד. תודה רבה, יצחק. תודה רבה.
זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לפרופסור יהודה שיינפלד, מנהל פנימית ב' בתל השומר. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני יצחק כזז. אפשר להזין לתוכנית גם באינטרנט, iba.org.il. רשת ב', לאחר חדשות חצות מוזמנים לשלוש שעות של שישי אישי עם משה תימור. לילה טוב.